שח בתל אביב, האולימפיאדה הבינלאומית בישראל. שחמטאים מרחבי העולם מגיעים לישראל על מנת להשתתף במאורע נכבד. 100 שולחנות, 6,400 משבצות, 1,600 חיילים, 400 פרשים, 400 צריחים, 200 מלאכות ו-200 מלאכים. כולם ערוכים במקומם ומצפים להינתן האות. ושוב אנו חוזרים אל המסדרונות. מסדרונות המלון אשר הפכו צורתם. מסדרונות המלון אשר ישמשו מחר חדרי הדגמה, חדרי שירותים וחדרי תצוגה. כאן יודגמו משחקיהם של הנאבקים על תואר האליפות. על לוחות ענק אלה יודגמו המשחקים של רבי האות. אלוף העולם בשחמט, מר טיגרן פטרוסיאן מברית המועצות, נשבע את השבועה האולימפית. אני נשבע לשחק בנאמנות ובאבירות לתפארת הספורט ולכבודה של מולדתי. אורחים נרבדים ויקרים, ברכת הממשלה וברכתי לשחמטאים שבאו אלינו לייצג כ-50 ארצות ליד הלוחות המשחק, למלוויהם ולאנשי הפדרציה הבינלאומית לשחמט המסובים איתנו כאן הערב. ככל ספורט מייחד בתוכו השחמט את ההתמודדות ואת האחווה, וגם יחד, בין אנשים ובין עמים. המשחק נערך כשכל הנתונים שווים וגלויים לעיני שני הצדדים, ורק כישרונם ותבונתם של המשחקים יכריעו ביניהם. מן הראוי שבני אדם, אומות ומדינות, יראו במשחק ובכלליו מופת ליחסים הדדיים, ומהם ילמדו. מר שמואל רשבסקי, לוח ראשון מארצות הברית, מעמיד את כליו כנגד מר טיגרן פטרוסיאן, אלוף העולם ולוח ראשון מברית המועצות. היריבים נראים שקטים ונינוחים, אולם הצופים אחוזי התרגשות. מי ינצח במאבק הענקים? הסיור שנערך בגליל. ועוד אלוף העולם לשעבר מיכאיל בוטביניק סוקר את עתיקות כפר נחום. האולימפיאדה הבינלאומית ה-19 לשחמט נסתיימה בניצחון הנבחרת הרוסית. לציון המאורע נערכה ארוחת ערב חגיגית בהשתתפות חברי המשלחות, אורחים וצוות המארגנים. חבר הכנסת מר דוד בן גוריון, ראש ממשלת ישראל לשעבר, נשא נאום לבבי אל קהל האורחים. הגביע הנודד על שם המילטון ראסל, המועבר מדי פעם למשלחת המנצחת, נמסר על ידי מר דוד בן גוריון לראש המשלחת הרוסית מר קוטוב, אשר הודה למארגנים ולקהל. בשירת התקווה נסתיימה אולימפיאדת השחמט הגדולה ביותר שנערכה אי פעם, והרגשת סיפוק למארגנים, לאורחים ולקהל.